נטחן, אה? הנה עופר רימסקי, לידו זרוע נאמן שפירא, רימסקי שפירא. שיץ אותה דפוק. אוי, זה נינג'ה. קצת עקום. אוקיי חבר'ה, אנחנו פה על הרגש של משמר העמק לפני מפקד של ל"ג בעומר. בחולצת הנוער רואים את קובי ליין הקשוח עם הלדרמן, עוד שנעשה לו קלוז-אפ על הלדרמן. הופה, נתבייש בלדרמן שלו. איזה גבר! איזה גבר הלדרמן, וואי! יא חמור, תוריד את המצלמה. הנה זה שאול גלבוע ולידו שיפר, גל פישלר, שלומי ברכה, אותו נעזוב בינתיים, יוני עטר, יוני שתיל וכמובן יואל, מרביץ מספרים. אתה מביך אותי עכשיו. זה מה שמחזיק, זה מה שהוא מחזיק. כן, אבל הם לא שווים. רגע, הם שווים שלי? הם שווים בזה? בסדר, נשאר רק איש. טוב, אז בסדר. דוד ברון הבא. והנה רחוק הדגל של השובר הצעיר. הופה, מתקרבים. טוב, אז בוא נקשור את זה לא! סטיבן! אתה צריך? בחמוד. תראה את החמוד הזה. צובב. יופי. צלם קצת את עצמך. אחרי זה, יש גם שלט, אחרי זה... רגע, זה מצלם? זה מצלם? זה מצלם. מצלם? תביא לי רגע, תוריד מהראש. חבר'ה, זה דוד ברון הבא. סטיבן שפילברג. איזה חמוד, איזה חמוד. זלמנוביץ' אחרי זה שאול, גם הם הולכים להתרחץ אחרי שגורמים איתם. זה גל פישלר אחרי המפקד פה. בעל הסמכות. האיש והאגדה. גל פישלר! הופה. כל הכבוד. התפקיד שלך זה לעלות למעלה ואנחנו זה. הנה יוני עטר, האיש והאגדה. הנה שתיל, בשר ודם. אותו דבר. הנה פה זה יואל. זה משמר העמק. תראו אף שלא עובד. מה לעשות, אלה החיים. עוד למתוח שם. הנה יונה. עושה לזה קלוז-אפ קטן. חבר'ה, יונה. הנה יונה. חבר'ה, שימו לב, כמה ידיים עובדות, שימו לב. לא צילמתי. אתה, עכשיו אתם יוצאים את התמונה שלי הכי כואבת בעולם. למי למה? מה? יכול להיות שזה לא מגיע? איפה הפטיש? בוא'נה יא זן! כן. יוני, רואה? שנייה רגע. מי קורא לי? הנה קובי. עכשיו באמת קובי, הוא אחרי המפקד פה. אחרי המפקד, אני יודע, ככה הוא טוען, אני יודע. נכון, לא נכון. בכל מקרה, קובי, אתה נמצאת כאן איזה משהו? מה אתה נמצאת פה? קובי מסרב לענות. הנה, עופר רימסקי, האיש והאגדה, מי היה מאמין? לידו רז שפירא. תנו לו כפיים! חבר'ה, הנה יאיר. חבר'ה, הנה יאיר מגיע עם הטרנזיט.
חבר'ה, איזה שרירים, איזה שרירים, חבר'ה, תראו אותו. יאיר זה המקק שלנו, שכל הכבוד לו באמת, עשה פה הרבה מאוד מהמפקד. הנה זניב, איפה המפורסם שלו? ה-X. בוא. טיול אחרון, הולכים למכור את הבחור. לאחר שמזכירות הזורע בני זונות איימו שאם אני לא אמכור אותו, אין יותר רישיון נהיגה ותקציב למכונית. אז זהו, טיול אחרון, היום הצלחתי לשבור לו גם את הקיק על הבוקר כמו שצריך. וואלה. אחר כך נתקעתי איתו בשדות כמו שצריך. נהנים מכל רגע על הדבר הזה. אנחנו נעשה לזה תוצא מקרב קטן. הופה, הנה הבוכנה. אילן פה, מארגן את העניינים? הנה. כן, אופשיש. מה זה? אילן לי, מארגן פה את העניינים. אני יודע, מארגן בקושי את עצמו. כמה שהוא חם. כאילו, אתה אומר שמה שחשוב לך זה מה שחשוב, ומה שחשוב לנו זה מה שלא. הנהגת כן החליטה שעושים מפקד, אז זה חשוב להם. אפשר להחליט שלא עושים מפקד. יוני, בסדר? מה יש תחו בקו. אני מותח בקו, קובי! אני אין לי מה לעשות. אפשר להחליט שלא עושים מפקד. עשינו את הפרצוף האכזרי של שולצה היום. אנשים פה בחדר כושר. איזה ידיים! חלומה הרטוב של כל אישה. הנה קובי לי. עם הליידרמן. אני נמס. ונרימסקי, השמוצניק, הישראלי הממוצע. איזה מסכנים. לא יודע מה הוויכוח שלכם עם יוני, אבל אין שום קשר בין זה למפקד. מה לא ברור בוויכוח? למפקד יש שום קשר. יש קשר. לא, מה פתאום? יש קשר, אתם בונים את המפקד. אני עבדתי כל השנה על המפקד הזה, וכולם פה עבדו למפקד הזה, ובטוח לא עשו כלום. והנה שאול גלבוע. לא יצעקו על ילדים עד המפקד זה בטוח. עם זה יש לנו בעיה, עם אנשים ש... להפך, עופר. תן לנו, שעבדנו קשה וזה. צילמתי. תן לנו כבר ליהנות, מה? מה ליהנות מלהביא מה אכפת טרקטורים? לך שנביא? מה זה מנהל לך? אנחנו נהנים מזה, טוב, מה? הנה זה אתה הקשוח, הארס הקיבוצניק הממוצע. תעשו את זה בלי כסף. מודל לחיקוי של משפחת סלע. יוני נראה לך לא אחראי? יוני נראה לך לא אחראי? רז נראה לך לא אחראי? שאול נראה לך לא אחראי? זה לא עניין. אופטיץ נראה לך לא אחראי? אתה חושב שאם אופטיץ יביא טרקטור, אתה חושב שהוא יעשה משהו, הוא ידרוס ילדים? תקשיב שנייה. אני גם בן אדם אחראי, אבל אני לא מוצא שום סיבה להביא הנה טרקטור, אז אני לא בא הנה עם טרקטור. אתה מבין? אתה יכול להביא טרקטור? אם אפשר לחסוך. אז אני כן מוצא סיבה, כי צריך גנרטור. אז צריך גנרטור, אז צריך טרקטור אחד לגנרטור. תמצא תירוץ ונביא טרקטור. אז יהיה פה טרקטור אחד לגנרטור ושני טרקטורים לכבאית ועוד טרקטור של המוסד נקודה. ועוד 10. לא. בשיא. לא. למה? כי לא יהיה. לא יהיה, ואם יהיה, לא יהיה מפקד, בחייכם. ברור שיהיה מפקד. ברור שיהיה מפקד. יוני, אתה לא מביא טרקטור. אני מביא. הנה זה אתר. זה בכלל לא ויכוח. כמו שאתה לא מתווכח איתי שלא נעשה שיח, אני לא מתווכח איתך שאני לא מביא טרקטור. בוא אני אסביר לך משהו, את ההבדל בינינו. אני אחראי פה, ואני קובע. אתה מבין? זה לא כמו שאתה לא מתווכח איתי, אני לא מתווכח איתי. הנה יואל. יואל הבחור הרציני של המפקד, אין מה לעשות. ללא ספק. הוא כמו שצריך. עובד, לא מדבר יותר מדי. פשוט נטו עבודה. אני הולך אליו. צריך לפתוח את זה. תראה איפה הג'אב. הבוקסה. מה, ואז צריך למתוח את זה עוד פעם. בסדר, לא, נפתח למעלה. יא חמור, תפסיק לצלם. חבר'ה, הנה אתה של נחשון. אתה גלה, אבל לא נורא. הנה רד שפירא. איזה קריש. תצער, זה יקפוץ לך בטח. זה נפל לי. גיל, תחזיר את הסולם, הוא ייפול עוד פעם. מה? תחזיר את הסולם, הוא ייפול עוד פעם. זה... אופיר, זה רגע אינטימי. גל פישלר, פתח את הכבל. יא חמור. הנה, הוא מסובב את הצ'אבקה. יאללה, תחזיק. הנה ידיים עומדות של פישלר.
השזור. אולי זה? כמו שרואים אותו, אופיר, אתה סתם צלם את השם. הוא כמעט נפל לפני רגע, זה לא יאמן. רובי, תקשיב, חיברתם שם את הקפיץ, זה עיקם נורא את הבזנב. תראה את הזיקוקים. עכשיו צריך לקבוע מחדש את אפשר לעשות קלוזאפ קטן? הנה זה קודם שלך שאני מביא. לא, זה נוגע ברצפה, בגלל שמתחתם את זה. זה נח של המחנך שלנו, למי שעוד לא מכיר אותו. האיש הרע. האיש הרע. הטוב הרע והמכוער. טוב, הרע עם הזיקוקים. זה גם את התחת שלי. טוב, איפה יוני? יוני! אפשר להסתכל מה כתוב להורים שלי? זה לא להורים שלך. לא, יוני, לא היום, לא יפקד. מה? קובי, איזה חצוף כבר. אני ישבתי קדימה, יצאתי כדי להוציא אותך. אחורה, קובי, גם אני אחורה. אוקיי. אוקיי, בדרך כלל אנחנו נטרקטורים. קובי. שבו שניכם קדימה. כן? אופיר, מה יש לך להגיד על העניין? האמת היא, דוגרי עכשיו אתם צודקים קצת. באמת, קצת יש את מה שאומרים. אני לא מאמין שאני שומע את זה. אבל לא יותר מדי. אבל האמת שאני כן מאמין שאני שומע את זה. יאללה, קובי, בוא כנס מאחורה. גם ככה לא הייתי מחזיק. קובי, רגע, נגמר, אבל אתה סולח לי? אחוז מפה אתה. זה פה דרמות, אל תצלם את זה, אה? הבנתם? הנה, מה? אוקיי, עכשיו הנה. תצלם אותי שנייה. אנחנו פה גילינו נזילה. עכשיו אתה תצלם את הנזילה. רגע שנייה, נעשה ככה. אתה רואה פה הנזילה? אנחנו צריכים למצוא מאיפה היא. יש סתימה, אתה רואה את זה? אופיר, זה קרבורטור. הוא כרגע די סתום. בגללו שברתי את הקיקסטארט שלי. עכשיו אני צריך לנסות לסדר את זה לפני שקונים ממני את האופנוע. מושלם פה הכל. הכל מושלם. אני לא מצלם את זה עמק. עכשיו אתה צריך לקצר את זה. עזוב, נו. בוא, אנחנו צריכים לשחרר פה. למה? כי זה לא באותו מקום, אז זה לא אותו אורך. עזוב את הזה. תביא איזה. בוקסה. טוב. בסדר? מה עם הטרקטור? מה עם הטרקטור? הוא עובד עליו. בסדר? חבר'ה, הנה הזניב, על אופנוע, כן, זה הוא. סחטו אותה טיפה, הלכו לאופנוע עם נזילות עם כל הנזקים שלי בעולם. בסדר, שיתלהב. כל הכבוד לו אבל. שחרר שם. מה? שחרר שם. מה, להוציא את הזה? כן. בסדר, שום דבר. הנה יאיר, בחור שעזר פה הרבה מאוד במפקד. תביא את הזה. המקק שלי שומריה. טבעת. קצת מתבייש, לא נורא. שאל ירון. אני די דחוף טוב. לא. בצד הזה אין בעיה לתקוע. כן. פה יש אדמה. אין אבנים. אבל בגלל זה חלק. טוב, זה הרגש. אחרי הכל. מפשיש, זה בלתי נסבל. מה? מצלם ככה כל הזמן. למה? מצלם ככה מהצד, לא ככה מול אנשים שהם שמים לב שאתה מצלם אותם. זה הורס את האותנטיות. אני יודע, אתם עושים בעצמכם, אתם צריכים להיות טבעיים. אני לא קיים, אתם לא רואים אותי. נבדוק איזה, סלק בעומר. אתה נופל. לא סומך על הסלומוני הזה. בעומר הוא כבד אימים. זה לא במצלמה. לא, צריך לבדוק את זה שוב. אפשר תמחוק את זה. חבר'ה, הר הגעש, המקום הכי יפה באזור. שימו לב, מימינכם, משמר העמק, שמאלכם, מדרחוז. יש. יש? כן. אחרי מדרחוז, היוגב. אחרי היוגב, מגידו, אחרי מגידו, צלם אותך. שימו לב, הנה היוגב.
איפה שהחממות שמה, זה המושב שנקרא יוגב. אליעזר ברט. שימו לב, ההר הרחוק. אליהו רוז. ההר הרחוק העגול. שמואל סטרבצ'ינסקי. יואי, אידיוט, זה לא צחוק. ההר הרחוק. קוראים, זה בעצם לא הר, תצלם את הארץ, חמור. תצלם את הארץ, את תבוא. איפה? איפה הוא שמה? כן. שימו לב, זה לא כיפה, זה לא הר, זה כיפת התבור. בגלל שהיא בצורה של כיפה. אוקיי, שימו לב. שמה חיפה. אתם רואים את חיפה? ממש רחוק, רחוק. מאוד רחוק. מאוד רחוק. חיפה. פחות או יותר. אוקיי. אני שומע פה את זיו להתקרב, אז נגמור מזה מהר לפני שיבוא להציג לנו. חבר'ה, שימו לב. כל עמק יזרעאל פרוס לפניכם. שם רמת דוד. איפה שהשורה של העצים שמה, זה בעצם בסיס רמת דוד, בסיס של חיל האוויר. גבירותיי ורבותיי, אופיר זלמנוביץ'! הנה, עכשיו נכנסתי לך לאוזן. גבירותיי ורבותיי, דגל ישראל. די, די. על לסת קשה, מה אתה זה? מה אתה צוחק? מה הוא מצלם את זה? איזה משחק המצאת לך, כוכב אני, לא, לא, תגיד לו, תסתכל מה אתה עושה. אז היא הולכת! רגע, היא תקבל דיון עם מישהו אחר. ככה, זה טוב. תגיד לו ביי, היא הולכת. כן. אופסי, שאני אספר לך את כל הסיפור על הכלב עכשיו. אתה רואה את המשחק הזה? זה אני המצאתי. אתה יודע איך המצאתי אותו? הכלב, אמרו לי, הכלב רוצה זיון. בחור, בחורה. עכשיו אני מצלם אותך, עכשיו. אז נכן לבחור, לבחורה. עכשיו אני מתחיל לצלם אותך. קשרנו לבחורה. בחורה, יפה, מושכת. בוא גבר, בוא. תעזוב אותו. איפה הבחורה אבל? פה. כן. כשאתה מתקרב את המצלמה, הדגל ליד. זה שטויות, מה זה פה? מקצרים. אתה רוצה אני מנסס חדשה? איזה כיף מגענתי. הלב, אופיר! נחמיאס בפוזה מגרה. בוא'נה, חבר'ה, אני חשבתי... אני בא... חשבתי, אתם משאירים טרקטור במדגה, שאני אוכל לחזור איתו לשומריה. באתי את השעתיים, תפסתי טרמפים. זה הטרקטור של המדגה, ספור אחד. שאני ויוני הבאנו עם הגנרטור. הנה, בבון ממוצע השתחרר. הנה נחשון. די, קוגו. מחסן צופי, פעם ראשונה שהוא פה. פעם ראשונה, לא רוצים לעלות. וואלה, סתם אני חתיך, כן? מה? גל שאין מה לצלם פה. עד הערב, הדבר הכי חשוב פה זה הטרקטור השני של המדגה. כן חבר'ה, אקספלורר בעל 5 הילוכים שאני ויוני הבאנו, כן? אני ויוני, 2 טרקטורים מהמדגה. טרקטורים היחידים שהגיעו מהזורע.
דבר יוני. הנה זניב שלפני 10 דקות התהפך עם האופנוע. הייתה אבן בדרך והוא חשב שהיא תזוז והיא לא זזה, אז הוא התהפך. והנה, נתקרב ונראה את הבן דוד של זה שהתהפך עם האופנוע. הבחור שלימד אותו לנהוג, וככה זה גם נראה. כן, שיפר. מה העניינים? מה אתה אומר על ל"ג בעומר? אני הורס אותו. קח כוס, יוני. אלמוג. גיל נפולים. איך זה? זרקתי עליו. לא בשמוריה. מה אתה מצטער? די, אני אוהב את טל, טל. אילן הולך מכות, אילן הולך מכות. בקור שלי הייתי יכול. איך עם האתר לבחור? למה דחפתם פה אדמות? די, ליד הסולר. מה זה? גינת, לך טוב. שלם איך נקראו לו המכנסיים מההתרסקות. לא מההתרסקות. יואו, זה שפם. כבר תגיד צלם. טל, צלם. תראה איזה יופי. זה שופשוף הכי קטן בעולם. אתה מסכן. צלם, יא מניאק. קוקו, נו. אני לא יודע מתי עלת על פליי. אתה על רקורד? צלם שנייה, יא מניאק. לוק. זוהר. לוק. וואי, אין בטריה. אוקיי חבר'ה, אנחנו יוצאים ממש שניות ספורות לקראת המפקד. מה קורה לאיזה מתח? כולם פה בלחץ. תירגע, הפרק של שורה בוריש. בואי נע. איזה? מי זה? זה לחמיאס. יש לה לזהות, זה שתי בשוש ענק. הופה, שני בריונים שלנו מנסים. יכול למעלה עזרה. הם חלשים, כן? הופה. אני מסלר כאן. נו, קלוז-אפ על שורה. אתם יודעים, אתם לא ממש דומים. חבר'ה, המתח בשיאו. אפשר לקרוא את המתח עם סכין. הנה, זה אתה. אפשר את הסקסיות נוטפת ממנו. אוי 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 אוי, איך הוא עושה לי את זה. אוי, אוי. אתם רואים? זה בואו ככה למטה על הכבלים. ביו. פלח, עליק את הכתובות. בוא'נה, יא חמור! זה עשיתי בסדר עליי? זוף, שזה יעשה עם ה... רובי! אתה חיה! הנה קוקו ופישלר. קוקו, פישלר. והדבר היפה שאנחנו עשינו, צלם אותו אופיר. הנה הוא פה, חבר'ה! אופיר, צלם את הדבר היפה. פישלר מגיע, הופה, הופה! אני עובר לקחת את המקורנים. יאללה, הופה, הופה, אני מתקרב לקרח השאול. סע, גדר, סע. השולחן הערוך. באמת נראה לך שזה הזמן שלנו. בואו ניכנס לחומוס. חנן, אשף החומוס פה, משה. אנחנו עכשיו בתוך החומוס. יצאנו מהחומוס. שנייה, קובי פה אמר איזה חמור. כל היום צילמת איפה מגידו וגיב. הצלם עכשיו, שמור למפקד. חכה שנייה, חכה, אל תדאג, אל תדאג. יש קסטה? כן, כן, אל תדאג. הנה פה הבשר הגרמני של קובי. אולי עוד אנחנו רוצים לימון, קובי? אתה חוצה לימון? אתה חוצה לימון? הופה, תמר השף התאבט, יש שם דבר כזה? הנה זיגי. מוריה רק לימון. אוי, שנייה. אוקיי, תגידי את הפתיח. כולם מוזמנים למסעדת הוויקטור. מנה ראשונה יש לנו אורז בקארי עם כבד.
מה זאת אופשי? הוויקטור. ויקטור. וואי. הנה רשת. הופה. הופה. והופה. אופשיש, למה אתה לצלם? תן לי את זה רגע. שנייה. אופשיש. עכשיו נראה את נחשון מה קרה בדיוק. נחשון, האם השרוף הגיע לשומריה? נחשון, האם השרוף הגיע לשומריה? הוא הגיע למרפאה, מה מצבו? מה הרופאים אומרים? יהיה טוב. יהיה טוב? הופה, סע. חברים, עכשיו שאתם הולכים לראות מפקד שלא היה כמוהו במוסד. צוות מחסן סופי ובהנהגת צוות טכני. תראו פה מפקד, חבל על הזמן. תראו בהמשך. אופיר היה שותף מלא בעניין. אתה בכלל על הרצפה. מי על המכל? פותח אדומה בסוף. עכשיו את מצלמת, את רואה? המנורה פה אדומה דולקת. לא, אני לא מצלמת. כן. כבר חלל. כן. 6-9